אני מרים את הראש ואני רואה סביבי עשרות של גופות בכל עבר, עשרות של גופות, והדבר שאני מסתכל, אני ישר מסתכל על הידיים ואני רואה שכולם עם צמידים כחולים של הפסטיבל, מלאים ביריות בכל הגוף. חלק מהגופות ניסיתי להרים, הרמתי את המבט לכיוון הפנים שלהם, כל גופה שנמצאה שם זכתה גם לכדור בראש בנוסף לכדורים שבגופם. אני אמור עוד אחד מהבליינים שכן הצליחו להינצל מאותו פסטיבל, מאותו מרחץ דמים, מאותו אסון שקרה שם. אני הגעתי בעיקרון כבר יום לפני לפסטיבל אחר שהיה שם, ליוניטי פסטיבל שהייתי שותף שלו בעבר. כשהבנו שיש עוד פסטיבל יום למחרת, אז החלטנו להישאר בשטח, להביא איתנו קרוון ופשוט ליהנות משתי פסטיבלים רצופים. נגמר האירוע של היוניטי, נחנו קצת עד שעלינו לישון באזור הערב לילה, נכנסנו לקרוון, הלכנו לישון, התעוררנו כבר באזור 5 בבוקר כשחברים מהפסטיבל מהנובה כבר הגיעו ושאלו איפה אנחנו ומה איתכם, ויאללה בואו נתחיל לתדלק. אזור 5:30, 6, התעוררנו על עצמנו, יצאנו מהקרוון, רצינו ללכת להחליף את הצמידים של היוניטי בצמידים של הנובה. 6:30 בערך, אל תתפסו אותי על הזמנים, זה מה שאני זוכר, 6:30 בערך, התחלנו פתאום לראות מתחים ועירותים מעל הראש שלנו. כמו שאר האנשים שחיים במדינה הזאת, לא באמת התרגשנו, וזה הרגיש כמו עוד ירי מתחים, אמנם מעל הראש, אבל עוד ירי מתחים שלבטח עוד מעט יחלוף והכל בסדר, והמשכנו ברגיל. מתחים, באיזשהו שלב מסוים המתחים כבר היו מעל הראש שלנו והעירותים היו מעל הראש שלנו, אז רצנו מעץ לעץ בשביל להתגונן, בשביל לתפוס איזשהו מחסה, כי השטח שם פתוח ואין באמת לאיפה לרוץ ולאיפה להתחבא. אותם חבר'ה שעבדו שם בפסטיבל, חבר'ה בדואים או ערבים ישראלים שעבדו שם בניקיון ובשמירה, ישבו שם כאילו שום דבר לא קרה. ישבו בעמדות שלהם, כל אחד איפה שהוא אמור להיות, כאילו חיכו, כאילו המתינו ואמרו לנו הכל בסדר, אין לכם מה לדאוג, העירותים, הטילים נכנסים לתוך הארץ, תישארו פה, הכל בסדר, עדיף לכם לא לברוח, איפה שתברחו, הטילים יכולים להגיע אליכם, זה כדאי שתשארו פה, זה האזור הכי מוגן כרגע. פשוט זה היה נשמע מאוד הגיוני ומאוד סביר. המשכנו להישאר בשטח הפסטיבל, באיזה שלב מסוים, אחרי איזה חצי שעה, הודיעו בכריזה של האירוע. לפני כן הודיעו גם צבע אדום כמובן, אבל אחרי זה חצי שעה הודיעו לנו שהאירוע נסגר ויש לפנות את שטח הפסטיבל. יחד עם האמירה הזאת התחילו להישמע מרחוק קולות של ירי, כמו ממטווחים מרחוק, גם עדיין תור אחד שעשה צבא, מטווחים מרחוק, לא משהו שמרתיע, אנחנו עדיין שומרים על קור רוח, ואז התחילה בעלה של אנשים, התחילו לרוץ שמועות של חדירה קרקעית, של דברים כאלה. ישר הלכנו לארוז את הקרוון,
מה שעיכב אותנו שם, ארזנו את הקרוון בזמן שאנחנו ממשיכים לשמוע עירותים ויריות מרחוק. תוך כדי שאנחנו אורזים אנחנו רואים בעלה של מכוניות, אנשים נוסעים לכל עבר, חוזרים בחזרה, נוסעים לכיוון, חוזרים, הולכים, חוזרים, כאוס עצום. סיימנו לארוז את הרכב, יצאנו ממש מהשטח של הפסטיבל, כאשר 200 מטר מימין אלינו נמצא החפ"ק של המשטרה, מולנו נמצא הכביש יציאה, אנחנו רואים מולנו על הכביש של היציאה 100 מטר מאיתנו, אולי אפילו פחות, פקק עצום של 2 נתיבים של מכוניות שעומד אולי 1.5 קילומטר של פקק מכוניות שפשוט עומד, היסטריה של אנשים שלא יודעים לאן לנסוע. עצרנו את הקרוון שמוביל את הרכב, אני נעמדתי משמאל לקרוון עם האוטו שלי ועוד רכב של חברה נעמד מימין לקרוון. פשוט עמדנו, יצאנו, הלכנו לכיוון החפ"ק, ניסינו להבין מה קורה. פגשנו שם את שריף שמארגן את השטחים שם וכאלה, וראינו אותו כולו היסטרי. שאלנו אותו מה קרה, הוא אמר לנו, ירו בעובד שלי, אני לא יודע מה קורה איתו. התחלנו להבין שזה ממש פה, שהיריות נשמעו ממש לידינו. הסתכלתי סביב, ראיתי חבורות של קבוצות של אנשים באזור של המחולות, מסתתרים ומתחבאים. תסתכל עליו. הולכים בקבוצות של אנשים מתחבאים ומפוחדים ומנסים להרגיע אחד את השני או צועקים, זה רק שמועות, אין באמת חדירה, הכל בסדר, תהיו רגועים, תישארו פה, הכל בסדר. לא ידענו באמת מה לעשות, לאן לברוח. אחת החברות שהייתה איתנו שם, לורה, אמרה לנו בואו ניכנס לקרוון בלי לחשוב יותר מדי. פשוט נכנסנו לתוך הקרוון שתוך כדי אני אומר לעצמי בראש, זה המקום הכי לא בטוח שיש. יש לך רכב מקדימה, 2 רכבים בצדדים, הקרוון הוא הכי חדיר, כל פצצה, כל משהו שיכול לרדת או ליפול או לפגוע יכול לפוצץ את הרכבים ולפוצץ את כולנו, אבל משהו גרם לנו פשוט להיכנס לאותו הקרוון. נכנסנו לקרוון, 7 חבר'ה, שכבנו שם על הרצפה שלו, נעלנו את עצמנו בתוך הקרוון הזה ופשוט המתנו. לא עברו 20 דקות, חצי שעה, והיריות פתאום ממצב שאנחנו שומעים יריות מרחוק, היריות ממש קרובות אלינו והיריות מקיפות אותנו מכל עבר, ירי ממולנו, מאחורינו, מכל מקום, פשוט ירי של כדורים. זמן קצר לאחר מכן, ממצב של ירי של כדורים, אנחנו שומעים שריקות של כדורים, הכדורים פשוט עפים לעברנו. אחד מהכדורים פגע בקרוון מקדימה ופגע שם באיזשהו בלון, בדיוק איפה שהבלון גז שמחמם את המים. נלחצנו כולנו שאולי זה המזל שזה היה בכלל המזגן שנפגע שם מכדורים, והגז שהשתחרר זה היה גז של מזגנים. אנחנו לחוצים בלחץ היסטרי, לא מבינים מה קורה בחוץ, חוץ מפיצוצים ומיירי לא שומעים שום דבר, עירותים, פיצוצים, ואז אנחנו מתחילים לשמוע צרחות בערבית, צרחות של בליינים, עברית עם ערבית, הכל מתערבב, רעש של אימה בחוץ, יריות, פתאום גם פגזים, ירי של מקלעים, פתאום שומעים ירי של כדורים כבדים, כדורים, זה לא כדורים שאני רגיל לשמוע מהמטווחים מהצבא, ירי בלתי פוסק של כדורים, ואיך שיורים את הכדורים פתאום צופרים, פתאום צפירה של מכוניות שלא מפסיקה, מלא מכוניות שצופרות ולא ברור למה. עובר הזמן, הירי מתחיל להישמע יותר קרוב אלינו,
איזה חוליה של מחבלים הייתה ממש על הקרוון שלנו, וירתה לעבר כוחות שהיו שם. זה לא היה כוחות צה"ל, זה היה כוחות של מאבטחים שהצליחו לאתר נשקים. היה חילופי אש בין מחבלים שהסתתרו מאחורי הקרוון שלנו לבין אותם כוחות שניסו לפגוע בהם. מחבל אחד נפל שם, שראיתי אותו אחרי זה, ופשוט חטפנו ירי מכוחותינו לעבר הרכב ולעבר הקרוון. המזל שלנו שהם לא שמעו אותנו בתוך הקרוון, כי אם הם היו יודעים שיש 7 אנשים חיים בתוך הקרוון איפה שהם מסתתרים, כנראה שלא היינו שם. באיזה שלב מסוים אותה חוליה המשיכה הלאה ועזבה את הקרוון. אחרי כמה דקות הגיעה חוליה אחרת שניסתה לפרק את הקרוון שאנחנו נמצאים בו ולנסות להניע רכבים בשביל לגנוב גופות פנימה. היה שם איזה בחור שהסתתר ושמענו מתוך הקרוון, שמענו אותם פשוט צועקים לו. אני לא זוכר אם זה היה בעברית או בערבית, אבל אני זוכר שהבנו וכולנו הבנו שהם צועקים לו פשוט תיכנס לאוטו או תבוא איתנו. הם פשוט חטפו משם אנשים שהתחבאו. חוליה אחרת שהגיעה לשם וניסתה להניע את הרכבים בשביל לגנוב גופות ולגנוב אנשים, עשתה סיור וחצה, פשוט הגיעה לקרוון הגיעה לחלון של הקרוון, וראיתי את אחד המחבלים מסתכל דרך החלון, והוא כנראה ראה את אחת החברות ששכבה שם והתרבה, והוא צעק להם, יש אנשים בתוך הקרוון, גם בערבית. אני לא יודע ערבית, אבל הצלחנו להבין. הוא ניסה לפרוץ את הקרוון. המזל שלא היה לו יותר מדי מרחב, בגלל שהרכב עמד רכב שבטעות כשעצרנו כדי להבין מנגמי, הרכב עמד ממש סמוך לקרוון, ולא היה לו יותר מדי מרחב בשביל לבוא ולהתעסק שם עם המנעול. והוא גם כן ניסה לפרוץ את הדלת פנימה כשאמורים בכלל לפתוח אותה. הוא פשוט מושך אותה, הוא היה פותח. חבר שלי שי עמד שם מהצד השני של הקרוון ופשוט תפס את הדלת בזמן שהוא מנסה לפרוץ, וצועק לנו צאו החוצה, ומנסים לפרוץ את הקרוון. אותם רגעים אנחנו פשוט לא מפסיקים להתפלל. כל תפילה שיש לנו בראש, כל דבר שאנחנו זוכרים, חוזרים עליה וחוזרים עליה וחוזרים עליה. אנחנו ברעידות שוכבים שם על הרצפה. אני זוכר, היה לי שם איזה לדרמן שתפסתי אותו ביד, ושי מולי מסתכל עליי ואומר לי זה לא יעזור, ואני רק סוגר את הלדרמן, פותח אותו, סוגר אותו, פותח אותו, וחושב לעצמי מה עדיף, שהלדרמן יהיה מוסתר עליי ובמידה ויחטפו אותי אני אפתיע אותם, או שעדיף שהם יבואו ואני אנסה להילחם עם אותה סכין שהייתה לי. כדאי שיראו את זה עליי, לא כדאי ואני פשוט מתעסק, פותח, סוגר, פותח, סוגר, פותח, סוגר את העולה, נסה להרגיע את החבר'ה שאיתי. שלב מסוים כשהוא הבין שהוא לא מצליח לפרוץ את הקרוון, הם התחילו לשפוך סביבנו כנראה דלק או משהו, וניסו להצית את הקרוון. שמענו אותם צועקים משהו סיגריה או משהו כזה, לנסות להדליק. הם הציתו מקדימה שם את הסבייה או לא יודע מה בשביל לנסות להדליק את הקרוון. כל הקרוון התמלא בעשן מסביב, הוא לא נכנס פנימה, זה מזלנו. כל החלונות מסביב היו בצבע אפור, שחור, סמיך, לא היה אפשר לראות שום דבר החוצה. הצבדנו שם, אמרנו טוב צריך לצאת, לא, בוא נשאר בפנים. הקרוון כבר התחיל, הרגשנו חום, לא ידענו אם לברוח, אם המטרה שלהם שנצא החוצה או המטרה שלהם לשרוף אותנו חיים. אם הם מחכים לנו בחוץ מנסים להפחיד אותנו כדי שנצא. פשוט החלטנו שאנחנו נשארים שם, ואמרנו במידה ונראה איזה שהם להבות שנכנסות כבר פנימה אז ננסה לברוח.
בשלב מסוים האש כנראה קפטה מאיזשהו מזל, הקרוון לא הצליח, לא נדלק והאש לא נתפסה על הקרוון. תוך כדי שאנחנו מנסים לשלוח הודעות לאנשים בחוץ מהטלפונים שלנו, מיקומים, איתורים, הכוונות, אנחנו שולחים גם, אני שולח לכל הקבוצות של החברים, מי שיכול, זה המיקום שלנו, תודיעו, זה המספרי רכבים, תבואו להציל אותנו, נראה שכבר אין פה כוחות, שאין פה כלום, שיש פה כל הזמן רק מחבלים שנכנסים. ההרגשה הייתה שהם כבר כבשו את האזור הזה, שכבר הם כבר עמוק בפנים, וזה כבר שטח כבוש, שאף אחד כבר לא יגיע לשם, ופחד ואימה וריחות ורעש של פגזים ורעש של תותחים שלא מפסיק. באיזה שלב מסוים הטלפון שלי כבר קבע, זה היה באזור, אנחנו נכנסנו לקרוון באזור 8 בבוקר, באזור 1 כבר הטלפון שלי כבר לא היה עם סוללה מרוב כל המיקומים ששלחתי. הטלפון של לורה היה זמין, והיא דיברה עם יגיל שהוא הבעלים של ההבטחה והמנבט של האירוע, שהוא אמר הכל טוב, אנחנו השתלטנו על שטח האירוע, מי שנמצא תצאו עם ידיים למעלה. אנחנו שידענו שהם כבשו לפני כן בסיסים דרך הודעות ושאי אפשר לסמוך על אף אחד ושיכול להיות שהם באים במדים שלנו ואולי חטפו לו את הטלפון, לא האמנו לזה, ניסינו ליצור איתו קשר, לא כל כך הצלחנו. קמנו מהקרוון, הסתכלנו מהחלון לאזור החפ"ק מולנו וראינו שם כוחות עם נשקים, אבל זה לא היה נראה משהו צהלי, הם הגיעו לשם עם כמו אמר גדולה, אחת לבנה ואחת שחורה, לא ידענו מי אלה, אם זה צה"ל, אם זה לא צה"ל. המשכנו שם חצי שעה שאנחנו מסתכלים ומנסים להבין מי אלה הכוחות האלה, כי הם ממשיכים לראות ומכוניות התפוצצו שם מסביבם, אמרנו לא הגיוני שצה"ל מעביר שם מכוניות, זה כנראה לא צה"ל. עד שהסתכלתי ואמרתי טוב, זה נראה משהו צה"לי, אמרנו טוב בוא ננסה, התווכחנו בינינו לבין החברים, כן לצאת, לא לצאת, עד שהחלטנו שבוא נצא, הם די רחוקים, אנחנו למשך זמן לא רואים סביבנו יותר מדי אנשים, הם רחוקים, אם נקרא להם וזה לא צה"ל, אז נברח לצד שני, אבל זה החלון זמן שלנו לצאת. ניסינו לצאת מהקרוון, הקרוון היה נעול, הם נעלו אותנו פשוט בפנים שלא נברח, כנראה כשהם הדזיקו את הזה הם ניסו להצית אותנו בפנים, וכדי שלא נברח הם פתחו את הדלת של הרכב וחסמו איתה את הדלת של הקרוון. דחפתי בכוח את הדלת של הקרוון מלמטה, קיפלתי אותה ופשוט דחפתי את הדלת של האוטו, הצלחנו לצאת החוצה, התחבאתי מאחורי הזה וצעקתי להם צה"ל, צה"ל, ראיתי שהם מגיבים אלינו שזה באמת כוחות של צה"ל. באותה שנייה הם פשוט חיפו עלינו מהכיוון של המחבלים ואמרו לנו רוצו אלינו. רצנו אליהם כאשר המבט שלנו זרק אליהם, אני לפחות לא הסתכלתי סביב. כמה מטרים לפני כוחות צה"ל ראיתי שם איזושהי גופה על הרצפה, ומתוך אינסטינקט פשוט ירקתי לעברה, ואני תוך כדי שאני ממשיך ללכת אני מסתכל על היד שלו ואני קולט צמיד כחול של הפסטיבל, ואז אני מבין שזה בכלל לא מחבל, שזה בליין שרצחו פה. אני מרים את הראש ואני רואה סביבי עשרות של גופות בכל עבר, עשרות של גופות, והדבר שאני מסתכל, אני ישר מסתכל על הידיים ואני רואה שכולם עם צמידים כחולים של הפסטיבל, מלאים ביריות בכל הגוף. חלק מהגופות ניסיתי להרים, הרמתי את המבט לכיוון הפנים שלהם, כל גופה שנמצאה שם זכתה גם לכדור בראש בנוסף לכדורים שבגופם. וידאוי הריגה על כל אחד שהיה שם בשטח הפסטיבל, כל אחד מסביבנו. רצנו לכיוון החפ"ק, ראינו שם אנשים
לצערי לא היו שם יותר מדי פצועים, מעטים הפצועים, רוב האנשים שהיו שם ונפצעו פשוט חיסלו אותם והרגו אותם. לצה"ל לקח 6 שעות שהיינו בתוך הקרוון עד שיצאנו משם בשעה 2 מאותו הקרוון. 6 שעות הם פשוט הספיקו לאסוף מערומים של גופות בשביל לקחת אותם לשטח עזה. היה להם שם כל כך הרבה זמן להרוג את הפצועים, מעטים הפצועים, היה שם בן אדם עם ירי בבטן ועוד בחורה עם ירי ברגל ועוד בחור עם ירי ביד, מעטים הניצולים שהיו שם. היה שם איזה אמבולנס ליד של האירוע שפשוט היה הרוס כולו, ופשוט בזזתי אותו במטרה להשיג ציוד רפואי, ונפלונים, שקיות של עירוי. התחלנו להעניק שם טיפול ראשוני לאנשים בשטח, חסמתי עורקים עם החגורה שלי, טיפלנו שם במי שאנחנו יכולים, וכשהגענו למצב שאנחנו הובלנו לשם פצועים ואנשים שאספנו, היינו חייבים לפנות אותם החוצה ולא היה לנו איך לפנות אותם, אז אמרנו לכוחות הביטחון שהרכבים שלנו עוד שם ובוא נלך להביא את הרכבים. השארנו את הפצועים והלכנו להביא את הרכבים, תוך כדי שאנחנו רצים עם כוחות צה"ל שמגנים עלינו ומחפים עלינו בשביל להביא רכבים שעדיין תקינים, רכבים שלא שרופים, כי כל הרכבים שם היו שרופים. הייתי קצת יותר ערני למתרחש סביב וחיפשתי ניצולים, ולא היה שם, הכמות של הגופות שראיתי בהלוך זה כלום ושום דבר אל מול הכמות שראיתי בחזור. כל השטח מפורק בגופות, בילדים וילדות, 18, 19 לכל היותר, לבושים בבגדים מסיבתיים, בלי שום כלי נשק, בלי שום כלום, ירויים בכולם, חלקם פצועים מכלים קרים, רובם מכדורים, כמו שאמרתי, עם יריות בראש. רצנו לשם, הבאנו את הרכבים, ניווטנו בין הגופות כדי להביא את הרכבים לאזור החפ"ק. העמסנו כמה אנשים שאנחנו יכולים כדי להוציא אותם מהשטח אש, כדי להשאיר את כוחות הביטחון שם שיטפלו שימשיכו להילחם במחבלים שהמשיכו להגיע. זה שלב מסוים נסענו אחרי חייל אחד שהיה באחד הרכבים, ניסינו לברוח משם, עלינו לכיוון הכביש הראשי. הכביש הראשי, איפה שהיה פקק התנועה שראינו אותו ואמרנו אין לנו מה לנסוע לשם, כל הפקק תנועה הזה היה שרוף, כל המכוניות שרופות, כל הכביש עמוס במכוניות, חלק מהמכוניות היו מגולחות כי עברו עליהם טנקים או לא יודע מה עבר שם, מכוניות שרופות ומגולחות. ניסינו לנסוע אחרי הג'יפ שהוביל אותנו עם פצועים, ואנחנו גם כן סוחבים איתנו אנשים ופצועים בשביל לצאת מהשטח. אמרנו טוב, אין ברירה, צריך לרדת לשטח. אנחנו יורדים לשטח ואנחנו רואים מאות של גופות של אנשים שפשוט ברחו מהרכבים. בדיעבד מה שמסתבר שכל הפקק תנועה הזה נעצר בגלל מחבלים שעצרו אותו, והם פשוט חיכו שיהיה ריכוז של אנשים ופשוט ירו על כולם. הצפירות ששמענו זה פשוט אנשים שמתו ונפלו עם ראשם לכיוון ההגה. אני ראיתי שם בעיניים ואני יודע להעריך כמויות של אנשים בהפקות, היו שם מעל ל200 הרוגים בשטח, בשדות, שוכבים שם, שניסו להימלט, שניסו לברוח מהרכבים, הם פשוט ריססו את כולם, פשוט הרגו את כולם. כשהבנו שהדרך הזאת היא חסומה, נסענו לכיוון שני, ועד שעברנו בדרך שנסענו שם, ראינו שם גם קבוצות של חיילים, קבוצות של כנראה טירונים שעמדו שם עם הנשקים, והם כיוונו את הנשק לכוחותינו, לכיוון החפ"ק ולכיוון החיילים שהיו שם, הכוחות המיוחדים כאן, כי הם היו עם מסכות על הפנים, הכוחות המיוחדים שהיו שם, ופשוט כיוונו לשם, כאילו הם באו לתקוף, ואני אומר להם, תעצרו, אתם לא נורמליים, מי שאתם מכוונים אליהם זה הכוחות שלנו, המחבלים מגיעים מהאזור הזה, תזיזו את הנשקים שלכם, אתם מכוונים את הנשקים ואתם באים לתקוף כוחות שלנו,
ופצועים שלנו, החיילים עמדו שם עם הנשקים והם פשוט היו קפואים, הם הסתכלו עליי עמומים, הם לא הבינו מי, מה, מו, הם היו קפואים עם הנשקים, לא היה שם אף אחד, אף קצין או אף משהו שינחה אותם, שמשהו, פשוט עמדו שם עם נשקים קפואים, הם לא ידעו כלום, חבר'ה צעירים, חבר'ה שרק עכשיו התגייסו. יצאנו משם לכיוון השני, נסענו שם בכבישים כל שניה ממקום אחר, היינו בדרך בסיסים הרוסים וכבושים פתוחים, חיילים עמדות עם חיילים עם נשקים שלא יודעים לאן ללכת, לא יודעים מה לעשות. נסענו משם לכיוון התחנת משטרה שקיבלה אותנו לשם, כאוס מטורף בתחנת משטרה, שוטרים בוכים, מובילים לשם עצורים וקצינים מתעצבנים עליהם, מה הבאתם אותם? למה לא הרגתם אותם בדרך? כאוס מפגר, אי הבנה, לא יודעים מי נגד מי, מה קורה שם. אחרי שעה שאנחנו שם בשטח, אנחנו שואלים את הקצינים שם, לאן? מה לעשות? אף אחד לא יודע שום דבר. כל שנייה עוד התראות למחבלים, עוד אזעקות, רצים. שאלנו את החבר'ה שם, טוב, אתם יודעים על נתיב שאנחנו יכולים לברוח, שאנחנו יכולים ללכת? הם לא יודעים כלום. אמרתי לאותו קצין, אתם לא יכולים להבטיח שאנחנו נהיה בריאים פה, לשמור עלינו פה, אתם לא יודעים איזה דרך פנויה, זה לא משנה, אנחנו כך או כך נמצאים כרגע בזה, פשוט עלינו על הרכבים ופשוט נסענו דרך כביש 6 לכיוון המרכז. זה בגדול הסיפור שלנו, זה מה שהציל אותנו, וזה הכל. ואני כרגע מצד אחד סוג של אפאתי למה שהיה שם, לא יודע איך לאכול את זה, מה להגיד, מה לומר. מצד אחד זה נס ענק שניצלנו משם, מצד שני אני כאוב ולחוץ וחושש לגבי מאות בליינים, מאות חברים שאני מכיר, שאני יודע שאם הם לא נמצאו הם נחטפו פנימה, כי אני שמעתי אותם צועקים וחוטפים אותם ולוקחים גופות. חברים שלי, חברים לכיתה שעכשיו הולכים להיכנס לשם לבפנים, כולי בדאגות, בסטרס עליהם. אני מבחינתי ניצלתי, אני בסדר מעבר ללא יודע מה שיוביל יום, אבל החברים שלי עוד שם. מאות גופות נלקחו לשם, מאות חברים, מאות ילדות, מאות ילדים נלקחו לשם, לשטח שם. מאות חיילים, מאות חברים הולכים להיכנס לשם, לשטח הלחימה, ולנסות, לא יודע אפילו מה לעשות. מתפלל לשלומם ואני מקווה שנדע ימים טובים יותר. ומאחל מפה לכל עם ישראל, תהיו חזקים, תהיו בריאים, יש לנו אלוהים בשמיים. קרו שם ניסים וניסים ימשיכו לקרות. תהיו אמיצים, תהיו חזקים ושמרו על עצמכם. תודה רבה. וזה עדיין איתי, מה שהיה איתי שם אנחנו פשוט לא מפסיקים להתפלל. כל תפילה שיש לנו בראש, כל דבר שאנחנו זוכרים, חוזרים עליה וחוזרים עליה וחוזרים עליה. אנחנו ברעידות